שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס, היום אנחנו ביום מספר 59 בברול סטארס, אבל לפני שאנחנו ממשיכים, אני חושב שזה זמן טוב להתחיל בהגרלה הראשונה שלנו. אתמול הודעתי לכם שהתקבלתי באופן רשמי להיות אחד מהיוצרים של סופרסל קריאטורס, זה בעצם מעמד מאוד מכובד. אני עדיין לא היוצר הכי גדול שאפשר, יש לי עוד לאן לגדול עד שאני אקבל קוד יוצר משלי, אני חייב להיות סופר קריאטור, אני לא יודע כמה זמן זה ייקח, אבל בסופו של דבר אני אגיע לשם. בכל מקרה, אתם בטח רוצים לדעת מה אני מגריל היום. אם ראיתם את הפוסט בקהילה שפרסמתי מקודם, אני הולך להגריל ברול פאס סופר. הולכים לצאת מעכשיו שתי ברול פאסים, אחד רגיל, קצת יותר זול, ואחד סופר, הוא יותר יקר, אבל מקבלים דברים יותר שווים, מקבלים יותר מטבעות, יותר פאוור-אפס, יותר סקינים, יותר דברים מגניבים, בכל מקרה הסופר יותר שווה. עכשיו איך אתם רואים, איך אתם בעצם מצטרפים להגרלה? ביוטיוב אני לא יכול לעשות הגרלות כי זה יהיה מאוד מסובך, כל אחד יכול לבוא אליי לאינסטגרם ולהגיד לי, שומע, השם שלי עלה, זה אני, תן לי את הפרס. אז אני לא יכול לדעת מי זה מי ביוטיוב, אז אני חייב להעביר אתכם לאינסטגרם. אז כדי להשתתף בהגרלה, הדבר ראשון שאתם צריכים לעשות זה בעצם לעקוב אחרי הערוץ שלי פה, ללחוץ על הפעמון, ואחרי זה אתם הולכים לתגובה שלה, שבעצם נעצתי אותה עם הקישור של ההגרלה לאינסטגרם. אוקיי? אחרי זה אתם עוקבים אחריי באינסטגרם וכותבים, מגיבים על הפוסט של ההגרלה, וזהו. אתם בתוך ההגרלה, אחד מכם הולך לזכות בברול פאס פלוס. אני הולך להכריז על הזוכה ביום ראשון, בשביעי בינואר, יום ראשון הקרוב, ולהודיע לו בעצם בהודעה באינסטגרם שהוא זכה, ולהביא לו את הקוד שהוא יצטרך להשתמש בו כדי לממש את הפרס. עכשיו תעצרו את הסרטון, אני מחכה לכם, ותחזרו לצפות בסרטון הזה, למה הוא ממש מטורף. אחרי שחזרתם, בואו נמשיך. אוקיי חברים, היום אנחנו ביום מספר 59 בברול סטארס, היום זה בעצם היום האחרון עם הברול פאס הנוכחי עם צ'רלי. מחר אנחנו הולכים לקבל ברול פאס חדש ומטורף, תיאורטית היום אתם הולכים לקבל את זה. אני פשוט מכין סרטון יום לפני, כי אני לא יכול באותו יום גם לצלם, גם לערוך וגם להעלות את זה, אני פשוט לא מספיק כי אני גם עובד בבוקר. בכל מקרה, היום אתם קיבלתם את זה, אני הולך לקבל את זה מחר בסרטון של מחר. אבל יש שתי ברול פאסים, אחד זה ברול פאס רגיל ואחד ברול פאס פלוס. אני בעצם מחלק לכם את הברול פאס פלוס, שזה בעצם תוספת של הרבה דברים מגניבים, מביא לכם עוד איזה 1500 פאוור-אפס, מביא לכם עוד איזה 3000 מטבעות, מביא לכם שם חדש כזה, לא יודע, אני לא זוכר בדיוק מה, אבל זה מביא לכם הרבה יותר דברים. בקיצור, מי שיזכה בהגרלה הולך ליהנות מהברול פאס הזה. אני כמובן אקנה את זה, ואני אקנה את הברול פאס פלוס, ואנחנו הולכים ביחד לפתוח את כל הדברים הכי מטורפים שהולכים להיות שם. בכל מקרה, עד שזה יקרה, בואו נסיים את ה... אין לי יותר קווסטים עונתיים, אשכרה אין לנו יותר קווסטים עונתיים, כי הקווסטים מתחילים בעוד 9 שעות המשחק, בעצם העונה הבאה תתחיל. בואו נסיים את הקווסטים ההתחלתיים, יש לי קווסטים רגילים לעשות. קווסטים רגילים לעשות, סולו, אוקיי, בואו ננצח, נעשה את הסרטון היום קצת קצר וקולע, הכל בגלל ההגרלה, אני רוצה גם ש... אני רוצה בעצם להכין את ה... הכנתי את הסרטון תכלס בגלל ההגרלה, אבל בכל מקרה אנחנו הולכים לסיים את כל המשימות היום ולפתוח 3 סטאר דרופים בתקווה שנקבל משהו טוב. אני לא יודע מה אנחנו נקבל, אין לי מושג מה אנחנו נקבל. למה? למה לבוא אליי משתי הכיוונים? איזה נקניקים הם יצאו פשוט. באו אליהם משתי הכיוונים, לא? לא, ניסיתי שיצא לי את ההתקפה המיוחדת שלי, אבל זה לא קרה, רציתי שזה יהיה יותר מהר, ואז הייתי עושה את זה על ג'קי, ואז אולי איכשהו הייתי מצליח לברוח ולהתין חיים, אבל לא קרה, לא נורא, איבדנו קצת גביעים, נקווה שהפעם אנחנו נחזור לעניינים. אוקיי. דרך אגב, מי שהולך לנצח בהגרלה, הקוד שאתם הולכים לקבל הוא תקף לחודשיים, זאת אומרת שאתם יכולים לבחור אם אתם רוצים לממש אותו בברול פאס הנוכחי,
או לחכות לברול פאס של חודש הבא. יש לכם אופציה, מה שאתם רוצים בעצם, אתם יכולים להחליט. הפעם הברול פאס הפעם הולך להיות כל חודש ולא כל חודשיים. לפי דעתי החודש הברול פאס הפעם הולך להיות של הטונס, של האנימציה, והבא הולך להיות של הדרקון. או שאני טועה שזה הפוך, אחד מהשתיים, אני לא זוכר כל כך את הסדר, אני צריך להתעמק יותר בדברים. להתעמק יותר בדברים, אוי, יש פה אתגר רמה 8 שאני לא בטוח שאנחנו נוכל לנצח אותו. איתכם את האמת, אני לא בטוח שאני אוכל לנצח את אתגר רמה 8, אבל אנחנו ננסה לנצח אותו. אוקיי, אוקיי, אני בורח. אני בורח, אתגר די חזק. נשארו שלושה ברולרים, אני כנראה, לא יודע אם אני אוכל לנצח אותו או לא. בואו ננסה פה לפגוע פה. אתגר יבוא אליי מאחורה ויהרוג אותי, נכון? נכון, אתגר יבוא אליי עכשיו מאחורה. איך ידעתי, איך ידעתי? אתגר, מה אתה עושה? איזה נקניק הוא יצא, תקשיב, יצא אחד הנקניקים. אין לי מושג איך הוא לא הרג אותי. אין לי מושג איך הוא לא הרג אותי, אבל אם הוא יקפוץ עליי, לא! אוקיי. לא, מאיפה הוא הופיע? מאיפה הוא הופיע? טוב, לא היה לי כל כך איך לנצח. סתם, יכולתי לנצח, אבל לא ניצחתי. מה? אגדי? מאיפה זה הופיע? מאיפה זה הגיע? מה? טוב, בזכות ההגרלה קיבלתי גם אני משהו בחינם, קיבלתי אגדי. אולי נסיים את העונה עם ברולר אגדי? אולי, האם זה יקרה? האם זה יקרה? בואו נראה מה אנחנו מקבלים בכוכב האגדי האחרון לעונה הנוכחית. באשכרה קיבלתי את סקוויק. לא מאמין לכם, לא מאמין לכם, זה אשכרה הברולר שרציתי לקבל. נשבע לכם, זה הברולר שאני כל משחק שאני משחק נגדו, אני רוצה לקבל אותו. זה הזה שזורק פצצות ואז הן מתפוצצות? מה? לא מאמין. לא מאמין שקיבלתי את זה עכשיו. וואו, אשכרה הברולר מדהים. היא מלא. בואו נעלה אותו לרמה מקסימלית שאני יכול לעלות ברולרים. אני הולך לנסות לעלות אותו ישר לרמה 7 בלי לשחק איתו, כי לפי דעתי הוא ברולר חזק ואני אוהב אותו. אוקיי, העלינו אותו לרמה 7, אין לי יותר, בזבזתי את כל הפאוור אפ שהיה לי כדי אשכרה לעלות אותו לרמה 7. יש לי איתו 0 גביעים, 0 גביעים, אבל תקשיבו, הוא מטורף, הוא מטורף. אין לי גם מספיק בלינגים, אולי מחר אני אקבל בלינגים כדי... נכון? לא קיבלתי בלינגים עדיין מליגה תקוח. טוב, לא יודע, לא יודע, אבל לא נורא. איפה הוא נעלם? סקוויק פה. מה לקנות? מתיחת טווח הבום בוע, הדביקה הבאה של סקוויק גורמת 50% נזק נוסף וטווח השפעה שלה גדל ב-100%. כי זה נראה די מגניב. או שעיריות, הבום בוע הדביקה הבאה של סקוויק משאירה אחרי השטח זרוע הריסות מהפצצה אשר מייטת התקדמות האויב ומאים תצפית על השיחים. טוב, זה נראה לי פחות מגניב. נראה לי יותר מגניב זה אשכרה 50% יותר התקפה, נזק, וגם טווח השפעה יותר גדול. גם טווח השפעה יותר גדול וגם הנזק יותר גדול. לפי דעתי אנחנו נקנה את זה. וואו, אוקיי, בואו נשחק איתו. בואו נשחק איתו, משחק ראשון שלי אי פעם עם סקוויק. איזה מגניב, נו תקשיבו, אחד המגניבים. אחד המגניבים, אני עדיין לא מעכל שקיבלתי אותו, תקשיבו, איזה מטורף שאשכרה קיבלתי. ברולר מדהים, מי אגדי, איזה טירוף זה. אוקיי, אני אשכרה, אוקיי, אוקיי, אני אשכרה פוגע בהם, וואו, תקשיבו, הוא מוריד הרבה. לרמה 7 הוא מוריד הרבה. אם אני פוגע שתי פצצות הן מתפוצצות, נכון? אם אני פוגע שתי פצצות הן מתפוצצות, כאילו. ומה שאני אוהב בזה שהם יכולים לברוח והפצצה עדיין הולכת להיות איתם. הפצצה עדיין הולכת להישאר עליהם. זה מה שאני מאוד אוהב בברולר הזה. לא, איך פספסתי את זה? אוקיי, אוקיי, מה הלך פה? מה הלך פה? טוב, בינתיים אנחנו... מה ההתקפה המיוחדת שלו עושה? אני לא יודע מה ההתקפה שלו. אוקיי, היא עושה מלא בועות. היא עושה מלא בועות באותו מקום, שזה די חזק. ולמה אתה לא מפסיק להתקרב אליי? אני לא יודע למה הוא לא מפסיק להתקרב אליי. בואו נעשה את הדבר הזה. זה לכמה שניות או שזה לתמיד? נראה לי שזה לתמיד. לא, מה אני עושה? איך פספסתי את זה? וואו, תקשיבו איזה טירוף זה. איזה טירוף זה, כל הפצצות האלה. איזה כיף, איזה ברולר חזק. הוא גם נראה מגניב, הוא נראה חמוד. האמת שהוא נראה מאוד חמוד עם הדבר הזה. וואו, איזה יופי. טוב, בואו נמשיך לשחק איתו. אני לא יודע איזה עוד משימות יש לי. יש לי חוץ מסולו עוד איזה משימות? אולי אני אבדוק.
תקשיבו, ברולר מטורף. תכתבו לי בתגובות מה אתם אומרים על הברולר הזה, האם הוא ברולר טוב או שהוא לא טוב. אני בכללי שמח שקיבלתי אותו, אני מאמין שהוא די חזק, כי אני אוהב את זה ש... מלא, אוקיי, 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 רק שאנחנו לא נעשה פדיחות ונמות בטעות. למה אתה מתקרב אליי בלי הפסקה? למה אתה מתקרב אליי? כן, אני אוהב את זה שאין להם מה לעשות. ברגע שאני פוגע בהם עם התקפה, אין להם פשוט מה לעשות. אבל זה לא הברולר שאני חשבתי שזה. אני חשבתי שזה מישהו שזורק פצצות מעל קירות, ואז הם בעצם... הפצצות שלהם מתפזרות לכל עבר. זה לא הברולר הזה. אלא אם כן יש לו איזה גאדג'ט שאני לא יודע עליו, אבל נראה לי שזה ברולר אחר. זה ברולר אחר, אני התבלבלתי בין השתיים האחרים. אז זה לא הברולר שתמיד רציתי, אבל זה ברולר שאני מאוד מוכן לקבל ואני שמח שקיבלתי אותו. איפה אתם פה? אוקיי, בואו נעשה. יש פה מלא פאוור-אפס, למה אתה לא לוקח פה את כל הפאוור-אפס? אני לא יודע. לא, למה הם לא לוקחים את כל הפאוור-אפסים? בואו נשתמש גם בזה. אוקיי, אני כמעט מת. כמעט מתתי, אבל אוקיי, הצלחתי להרוג אותו בשנייה האחרונה. אנחנו נגד האוכל לקניקיות. אני לא יודע איך קוראים לו, אני לא זוכר איך קוראים לאוכל לקניקיות. איפה הוא נמצא? איפה הוא נמצא? הוא ברח, אוקיי, הוא פה. איפה הוא נמצא פה? שוב, הריינג' של ההתקפה המיוחדת הזאת, הריינג' של הגאדג'ט הזה גורם לפצצות להיות הרבה יותר רחוקות. נורם לפצצות להיות הרבה יותר רחוקות. זהו, אין יותר משימות לעשות. חבר'ה, אין לנו יותר משימות לעשות. איזה מגניב זה. טוב, בואו ננסה לעשות... בואו נעשה נוקאוט. בא לי לעשות נוקאוט, וזהו, זה לפי דעתי... טוב, נראה לי אני יכול להפוך את זה עוד פעם אחת. נראה לי אנחנו נוכל לקבל עוד פעם אחת את הברול פאס, את הנקודות שמקבלים מהברול פאס הפעם. אני לא יודע מה מקבלים אם בעצם מנצחים את ה... אם מסיימים את כל הברול פאס הבא. אין לי מושג. וואו, אוקיי, בואו נראה איך נוכל לנצח איתו או לא. אוקיי, תקשיבו, הריינג' הזה פשוט מטורף. איזה טירוף הריינג' הזה, למרות שפספסתי את ההתקפה שלי, אבל לא נורא עדיין, הריינג' שלו פשוט מטורף. הריינג' שלו פשוט מטורף, וגם הדבר הזה מאוד חזק. וגם אני יכול לפגוע, תיאורטית זה פוגע גם בשיחים, אתם רואים? איזה טירוף זה. איזה טירוף זה שאני יכול להשכרה, אם הם מתחבים מאחורי קיר, אני יכול לפגוע נגיד פה, ואז עדיין פוגע בהם, למרות שהם מתחבים מאחורי הקיר. וואו, איזה חזק זה. נשבע לכם שזה אחד החזקים. מה אני עושה? אוקיי, איכשהו, ניצחנו די בקלות. האמת שניצחנו די בקלות. בואו נראה אם אני מקבל עוד פעם כוכב אגדי. אוקיי, לא קיבלתי עוד פעם כוכב אגדי. שלא תגידו שאני משוחד עכשיו, שבגלל שקיבלתי דרגת קריאטור. אז אני... שלא תגידו שמביאים לי דברים בחינם בגלל שאני איזה... שלא תגידו. בכל מקרה, בואו ניקח פה את המטבעות. 200 מטבעות. אשכרה, קיבלנו את סקוויק. אפילו האור לא מאמין שקיבלתי אותו. טוב, בואו... כן, אני דיברתי עליו מקודם שאני רוצה את הסרט... שאני רוצה אותו ספציפית. היה לי פוקס רציני, אבל לא נורא. בואו נשחק בחיסול, בואו נעשה חיסול. 10 נקודות אנחנו מנצחים, וואו, תקשיבו איזה טירוף זה. סקוויק פשוט חזק. סופו של דבר אני רוצה שיהיה לי את כל הברולרים, אבל זה כיף לקבל ברולרים בחינם בלי להתאמץ. זה אומר שאנחנו נוכל בקרדיטים הבאים שלנו לפתוח ברולר אחר, ואז יהיה לנו עוד ברולרים לרשימה. צריך פה לעשות התקפות. איך הוא קיבל, איך הוא הצליח לפגוע בי, אני לא יודע. אני עדיין לא כזה, אני לא יודע איך לשחק איתו כל כך, אבל כאילו אני יודע איך לשחק איתו, אבל אני עדיין צריך להתאמן. איתו. מלא, אוקיי, אנחנו צריכים, אנחנו כרגע עדיין נגד נובים. לדעתי אנחנו עדיין כרגע נגד נובים, רק אם נסתדר קצת. בואו נחכה שנייה שהם יחזרו לחיים. ניצחנו אותם כמעט 10-0, תקשיב, כמעט 10-0, זה היה די קליל. האמת שזה היה די קליל. כמה ניצחונות נשאר לנו? אני לא יודע כמה ניצחונות נשאר לנו. נשאר לנו עוד 1, 2, 3, עוד 3 ניצחונות. בואו נעשה כדורגל. אני מנסה איתו את כל המודים האפשריים.
וואו, איזה ברולר מטורף הוא. חבל שאני לא יכול לעלות אותו לרמה 9. לא ראיתי אם יש לו היפר צ'ארג'ר. אני לא יודע אם יש לו התקפת היפר. אבל הוא חזק. הוא חזק. גם אם אין לו התקפת היפר, הוא עדיין חזק. הוא נפגע בהם, ונסה לפגוע גם ב... מלא אותי, תספס לי את ההתקפה שלי. לא, יש לנו FK בקבוצה, חבר'ה, יש לנו FK בקבוצה. למה יש לנו FK בקבוצה? אני לא אוהב את זה שיש לנו FK בקבוצה. אני לא אוהב את זה שיש לנו FK בקבוצה, אוקיי, הוא חזר. הוא חזר, הוא חזר, הכל בסדר. הכל בסדר, הוא חזר לעניינים. בואו נפגע פה ב... באלה, ו... יאללה, אדגר, לך סינגול, לך סינגול, אדגר, let's go, let's go, קיקי, סאם גול. קיקי שם גול, קיקי סמואל, לא יודע, בכל מקרה, וואה, איזה יופי זה היה, תקשיבו, זה היה פשוט מטורף, המהלך הזה היה פשוט מטורף, תראו איזה יופי, תראו איזה גול, תראו איזה גול מהחצי, לטס גו! לא מהחצי, אבל עדיין, גול מרשים ביותר. האמת שזה גול מרשים ביותר, נשאר לנו עוד שתי ניצחונות, בואו נמשיך, בואו נעשה, מה לא עשינו? עשינו כדורגל, עשינו זה, בואו נעשה איתו שוד יעלום. וואו, אוקיי. אנחנו נגד אדגר, אנחנו לא נגד אדגר, אוקיי, אנחנו נגד אנחנו נגד ברולרים די חזקים. וגם אנחנו חזקים, בואו, איך אני תמיד מפספס את ההתקפה הרגילה? איך פספסתי את ההתקפה הרגילה, אני לא יודע. אין לי מושג איך פספסנו את זה, אבל בואו ננסה לפגוע פה בזה, אוקיי, בואו נעשה פה בפ, ניתן פה בפ צציאדה. זה אמור להיות יותר חזק הגאדג'ט שלי פה. לא, הצילו אותי, אתם הולכים למות, לא אכפת לי שאני מת, אתם עדיין הולכים למות, לא? אוקיי, אדגר גנב לי את כל הכלים, אבל לא נורא. תאמין שהקבוצה שלנו יותר חזקה, בוודאות הקבוצה שלנו יותר חזקה, רק צריכים, אני עושה פה את כל ההתקפות שלנו, בואנה, הוא מרפא חיים טוב, תקשיבו. בא לכם שהוא מרפא חיים ממש טוב, אין לי חיים, לא, איך הכדורים שלו הרגו אותי, אני לא יודע, אבל הרגתי את שלושתם, לבד, אתם יכולים להרוג להם את הכספת, חבר'ה. הדרך הייתה חופשית לגמרי. והצלחנו לנצח. את האמת שהוא טוב בכל המודים, תקשיבו. הוא פשוט טוב בכל המודים, למרות שאני תיאורטית עדיין משחק עם בוטים, כן? אני עדיין, אין לי איתו הרבה גביעים, אז אנחנו עדיין משחקים עם בוטים. חסר לנו עוד ניצחון אחד. כדי... בואו נבדוק שנייה אם יש לו היפר צ'ארג'ר או לא. אוקיי, אין לו היפר צ'ארג'ר, אבל יש לו תגובת שרשרת, נראה לי די מגניב. נראה לי התגובת שרשרת זה די טוב. האלה שמתים זה לא כזה מעניין אותי, כי אני מעדיף שהם יתפוצצו וימותו מהר במקום... במקום בעצם... קיצר, הבנתם אותי. בואו נעשה קרב מכריע אחרון בסולו, ואז אנחנו נפתח את הכוכב האחרון שלנו, וזהו, נסיים את הסרטון. כי אני צריך ללכת לישון, כבר 2 בלילה מאוחר, אבל בשבילכם זה 6 בערב, אז אתם בסדר, אתם יכולים להמשיך לצפות בסרטון. טוב, בואו נמשיך, בואו ננסה להרוג פה, אוקיי, כמעט פספסתי. אתם רואים, עכשיו הוא נמצא מאחורי הקיר. אני יכול עדיין לפגוע בו, למרות שהוא יכול להתחבא, אתם רואים? הוא חושב שהוא יכול להתחבא, אבל הוא עדיין, אנחנו עדיין פוגעים בו, אתה לא יכול לברוח, איזה מצחיק זה שאני יכול לפגוע בהם דרך הקיר. אנחנו יכולים לפגוע בהם, כמעט מתתי, תקשיבו, זה היה קרוב. טוב, אין לי וי-פיי, הווי-פיי שלי מת, אז אנחנו ננסה לשרוד בלי וי-פיי. בואו ניתן פה בפיצוציאדה, נפוצץ פה את כל הברולרים. איפה אתה? רוזה פה, רוזה הולכת למות, כן, רוזה הולכת למות. ביי ביי, והצלחנו לנצח. אבל איזה ברולר כיפי, נשמע לכם שהוא ברולר כיפי. מחר אנחנו נמשיך לשחק איתו עם הברול פאס פלוס החדש, אבל בואו נראה מה אנחנו מקבלים מהכוכב האחרון, אדיר. אפיק, האם אני מקבל עוד ברולר, שתי ברולרים בסרטון אחד, זה יהיה ממש מטורף, אבל לא נורא, קיבלנו סיכה, קיבלנו את ניטה, ידעתי כבר שלא היה לי מזל. בכל מקרה חברים, זה היה הסרטון, מקווה שאהבתם, מקווה שסקוויק הוא ברולר טוב.
טוב, ושהוא, אני לא סתם מתלהב ממנו, שהוא באמת ברולר טוב, ובהצלחה לכל האנשים שהולכים להשתתף בהגרלה, אני הולך לעשות הרבה הגרלות, אל תפספסו, אוהב את כולם, נתראה בסרטון הבא.